גבי היקרה, מכובדיי כולם, אני ממש שמחה ומתרגשת כמו כולם להיות באירוע המיוחד הזה, ורואה את זה כבוד מיוחד לי להיות כאן היום ולהשתתף בשמחתך. יש לי רק תלונה אחת, איך שיבצו אותי לדבר אחרי הסרט המרגש הזה, אני רואה בזה נקודה בעייתית מבחינתי, אבל אני אשתדל להתגבר. אז אני קודם כל רוצה להצטרף לכל הברכות המרגשות שנשמעו פה עד עכשיו, ולכולן גבי זוכה בצדק. הדברים נאמרו ויאמרו, ואני מבקשת לומר את מה ששופטים לפעמים כותבים בפסקי הדין שלהם. אני מסכימה. וברוח הלשונאי של פעם, חנניה רייכמן שכתב מן הים הכללי וטיפה משלי, אני רוצה להוסיף עכשיו גם טיפה משלי. אני בהחלט הולכת למלא את מצוותו של דודי חברי ודבר אכן על חוזים ותנ"ך, אבל אי אפשר בלי לומר בכל זאת גם איזושהי מילה אישית על קצה המזלג ממש. גם כשאני התחלתי ללמוד משפטים אי שם בשנות ה-80, גבריאל השלב הייתה כבר מרצה ידועה ונערצת לדיני חוזים, נכון, באוניברסיטה האחרת, אבל בכל זאת. כשאני התחלתי את הקריירה האקדמית שלי והתחלתי ללמד גם דיני חוזים, זה בשנה הראשונה שבה לימדתי, אז כמובן הנחיתי את עצמי לאור האורים והתומים. הספר של גבריאלה שיצא אז לאור במהדורתו הראשונה והיה ממש פורץ דרך. אבל בעיקר חשוב לי לציין כאן את נדיבות הלב האישית של גבי, שאצלה היא פשוט תכונה טבעית, אפילו בלי להרגיש. כשיצא הספר הראשון שלי שעסק בחוזים של רשויות מנהליות, ראיתי באמת ממש בתחילת דרכי המקצועית, וזה היה תחום שבו גבי כבר פרסמה קודם לכן ספר חשוב על חוזים של רשויות מנהליות, ללא איסוס היא הסכימה, בלי שהכרנו בכלל, לכתוב את רשימת הביקורת הראשונה על הספר, שוב, כפי שאמרתי, בנדיבות לב פשוטה, בלי חשבונות, כי כזו היא גבריאלה. מאז נקשרנו באבותות של ידידות, ואני גאה ומתרגשת להיות כאן היום. התבקשתי לתת הרצאה, ודומה שזה היה אך מתבקש שההרצאה תעסוק בדיני חוזים. אבל חשבתי שיהיה נכון לעסוק לא רק בדיני חוזים, אלא במשמעות החברתית שלהם, ולא פחות מכך בשורשים התרבותיים שלנו. שהרי גבריאלה היא בת הארץ, במלוא מובן המילה. וכשהבאתי את כל הדברים האלה בחשבון, חשבתי לעצמי שיהיה נכון לדבר על המפגש בין חוזים לבין המקום הזה שאנחנו חיים בו ומקורותינו התרבותיים. בקיצור, אדבר קצת על המפגש בין חוזים ותנ"ך. תוך התייחסות לכמה מהנושאים הייתי אומרת שהם הנושאים הקלאסיים של דיני החוזים, וככה הרפרף באמצעותם דרך סיפורים שמוכרים לכולנו. אז נתחיל בכריתת חוזה, הרי ברור איך חוזה נולד, זאת תמיד השאלה הראשונה. וכשאנחנו קוראים בתנ"ך, אנחנו רואים שיש אירועים רבים ומעניינים של כריתת חוזים. אל תדאגו, לא אזכור את כולם, אבל כמה מהמוכרים לנו, קניית מערת המכפלה, סיפור מרתק של איך יוצרים חוזה, קניית הגורן של ארוונה היבוסי לימים, קניית השדה בענתות על ידי ירמיהו. ומאוד מעניין לקרוא את הסיפורים האלה של יצירת חוזים ולראות איך חושבים בתנ"ך על איך יוצרים חוזה. אנחנו יודעים שבחוק החוזים שלנו יוצרים חוזה בהצעה וקיבול, וצריך שהחוזה יהיה רציני ותהיה לו מסוימות, והנה אנחנו קוראים בסיפורי התנ"ך. ובסוף זה מאוד דומה. אנחנו קוראים את סיפור קניית מערת המכפלה, ויש פשוט אנשים שללא תקסים מיוחדים, אנחנו בדרך כלל רגילים לזהות חוזים בשיטות משפט קדומות עם תקסים מיוחדים, לא, פשוט מגדירים, אגב, את המסוימות של החוזה, אני מצטט את השדה והמערה אשר בו, וכל העץ אשר בשדה אשר בכל גבולו סביב, אני חושבת שזה היה עומד היום בדרישת המסוימות. החוזה אגב, גם כאן וגם במקרה האחר של מכירת גורן ארוונה היבוסי, לא נעשה בכתב, אלא פשוט בצורה הפשוטה ביותר.
אולי צריך להגיד משהו על דרישת הכתב. הרי אנחנו יודעים שבמשפט הישראלי בין ימינו, בכל זאת, חרף היעדר הפורמליות, הכתב מופיע. והנה, גם בתנ״ך הוא מופיע, אבל בשלב יותר מאוחר. לא ברכישת מערת המכפלה, לא ברכישת הגורן של ארוונה היבוסי, אבל שנים לאחר מכן, כשירמיהו קונה את השדה בענתות, יש כבר משהו הרבה יותר פורמלי. יש כתב לעיני עדים, יש ספר של העסקה, ואני חושבת שזה מאוד מעניין לקרוא את זה אולי גם במבט של ימינו. מה ההבדל? ההבדל הוא כנראה ההתפתחות ההיסטורית. מאז התרחשותם של הסיפורים הקודמים שהזכרתי, חלפו מאות שנים. האוכלוסייה גדלה, המערכת השלטונית הפכה להיות יותר מסודרת, הכתב הפך להיות יותר נפוץ וכנראה יותר אנשים בקיאים בו. ולכן בשיטת משפט יותר מפותחת, בחברה יחסית יותר מפותחת, אפשר גם לדרוש כתב כפי שאנחנו דורשים היום. טוב, ואם החוזה נוצר, השאלה הקלאסית, והדבר הזה הוזכר על ידי אלעד ועל ידי אחרים, השאלה היא איך מפרשים אותו, אחת מהשאלות של דיני החוזים שלנו. עכשיו, אין ספק שכשאנחנו באים לפרש חוזה, השאלה היא קודם כל, האם החוזה נוסח באופן מיטבי? כי אם הוא ינוסח באופן מיטבי, אם הנוסח יהיה מספיק מסוים, מספיק קונקרטי, יופיעו בו הפרטים, אז כך התמעטו, לפחות באופן יחסי, שאלות של פרשנות. והנה אנחנו מוצאים את ההקפדה הזאת על הניסוח גם בחלק מהסיפורים החוזיים או המעין חוזיים של התנ״ך. כולנו הרי מכירים את הביטוי שהפך להיות נכס צאן ברזל גם של השפה המשפטית היום, ברחל בתך הקטנה, נכון? ויואב יעקב את רחל ויאמר עבדך שבע שנים ברחל בתך הקטנה. אז הרי בדיוק אותו ניסיון למנוע את אי ההבנה באשר לתוכנו של החוזה. כמובן האירוניה, כשאנחנו חוזרים לסיפור, אנחנו יודעים שאותה דוגמה מפורסמת של ברחל בתך הקטנה כדי שלא יהיו טעויות, כמובן לא הועילה במקרה הספציפי שבו נולד הביטוי הזה. אבל לא בגלל בעיות פרשניות, אלא בגלל היבטים אחרים של חוסר נכונות בעצם לקיים את החוזה כפי שהוא. שזה כמובן מעורר את השאלה למה לבן מפר את החוזה או לא מקיים אותו ככתובו וכלשונו. וזה אולי מכניס עוד שאלה שהיא רלוונטית אף היא לדיני החוזים היום. הרי אין מדובר מבחינתו של לבן רק בהפרה פשוטה, יש לו גם הצדקה לכאורה מנקודת מבטו, לא יעשה כן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. כלומר, יש פה איזושהי שאלה של עד כמה אפשר להתנות על הנורמות המקובלות בחברה שהן נחשבות באותה עת הנורמות המקובלות. ובשפה של דיני החוזים בימינו אפשר אולי לומר שההבדל בין לבן לבין יעקב הוא בשאלה, או יש אולי מחלוקת בשאלה, האם הכלל הזה שהבת הבוגרת צריכה להתחתן קודם, אם הכלל הזה הוא דיספוזיטיבי או קוגנטי, האם אפשר היה להתנות עליו, ואולי יש כאן מחלוקת בין שני הצדדים בנקודה הזו. כמובן היינו מצפים מלבן שאם הוא סבור שהכלל הוא קוגנטי, אז אולי כדאי גם לא לרמות, אבל זו כבר בעיה אחרת. אני רוצה לרפרף ביעף, ומהפרשנות לעבור לעוד עיקרון חשוב של דיני החוזים, והוא תום לב בחוזים. ואנחנו רגילים לחשוב על תום הלב בחוזים, לפחות במשפט הישראלי, כהתפתחות יותר מאוחרת בדיני החוזים. כשנקודת המוצא שלנו היא המשפט האנגלי שיותר השפיע בתחילת הדרך, אז בכרונולוגיה היחסית קצרה של המשפט הישראלי, אנחנו מדברים על תום לב כעיקרון שהצטרף בשלב יותר מאוחר. אבל למעשה השאלה של הגינות בחוזים היא לא שאלה חדשה, והיא כמובן לא נולדה רק במשפט הגרמני. וזה מעניין לקרוא גם חלק מסיפורי התורה בפרספקטיבה הזאת של תום לב בקיום חוזים. אפשר למשל להזכיר בהקשר הזה את החוזה האחר היותר מאוחר בין יעקב לבין לבן,
כאשר אתם זוכרים, העסקה הייתה שלבן ישלם ליעקב על כל עמלו במשך כל השנים, בכך שכל סכום בכסבים ותלו ונקוד בעיזים. זאת אומרת שיעקב יקבל את התלעים והגדיים בעלי הצבע, שזה היה לכאורה אמור להיות לא תופעה מאוד נפוצה. כלומר, זאת הייתה ההנחה, וכולנו זוכרים את הסיפור שמיד לאחר מכן כל הזמן נולדו רק תלעים מנוקדים ובעלי צבע וכולי, באופן שיעקב הלך והתעשר, ולבן בעצם החוזה מבחינתו, אני רוצה לחזור לטרמינולוגיה של דיני החוזים, היה כנראה סוג של חוזה הפסד. כלומר, הוא לא חשב שהחוזה יהיה כזה. עכשיו, אנחנו יודעים שבדיני חוזים יש לפעמים חוזה הפסד, כלומר, חוזים שהם לא משתלמים. השאלה היא רק האם באמת החוזה באמת קוים בתום לב, ויש פה שאלות או רמזים. אני שוב, אני מציעה את הקריאה שלי. אנחנו הרי קוראים בסיפור שיעקב הציב על דרכו של הצון מקלות שבהם הוא עשה פצלות לבנות, וזה מעורר את השאלה האם הדבר הזה השפיע על התוצאה, אם היה פה איזושהי התערבות בעצם הייתי אומרת ברווח שיצא ליעקב מן החוזה. יעקב אמנם מתאר את הדברים בפני נשותיו כסוג של התערבות אלוהית, אבל לא ברור לנו איזה סוג של התערבות זו הייתה. וזה מעורר את השאלה, האם יעקב פעל בתום לב, או מבחינות מסוימות אולי לא, ואולי מבחינות אחרות, דבר שאולי אני אחזור אליו עוד מעט בסוף הרצאתי, אולי אנחנו רואים פה פשוט מצב קלאסי, שוב אני רוצה לעשות שימוש במונח מדיני החוזים, של סעד עצמי, בשיטה שבה אי אפשר בעצם, הייתי אומרת, לטבוע את לבן על כל עוולותיו, אז יש פה בעצם מעין סעד עצמי במקום שבו אי אפשר ללכת לבית משפט. עוד סיפור שמעורר שאלות של תום לב בקיום חוזים, או אולי אפילו כדי תרמית, זה בהקשר אחר לגמרי, סיפור המשתה שערך שמשון לחבריו הפלישתים. אתם זוכרים שבאותו משתה בחר שמשון להציב חידה לפלישתים חבריו, מהאוכל יצא מאכל ומאז יצא מתוק. חידה באמת מאוד סתומה למי שלא מכיר את קורותיו של שמשון ולא יודע שהחידה הזאת מכוונת למקרה שקרה לו בשדה כאשר מצא את האריה כשדבש בפיו. הפלישתים לא כל כך אוהבים להפסיד בהתערבות, ולכן הם בעצם מפעילים לחץ על אשתו הפלישתית של שמשון ומצליחים לקבל דרכה את הפתרון. זה כמובן לא בדיוק קיום בתום לב של חוזה, כאשר בעצם היה פה מידע פנים, אולי אפשר להגיד, אומר להם שמשון, לולך הרשתם בעגלתי, לא מצאתם חידתי. זה בעצם טענה של חוסר תום לב בחוזים. טוב, המשך הסיפור הוא בכלל מאוד לא נעים, אז אולי נקצר בו. ובסופו של דבר, אני חושבת, כל זה מוביל אותנו לעיקרון הכי חשוב של דיני החוזים, והוא שחוזים יש לקיים. בסוף זה אפילו עיקרון עוד יותר ראשוני מהעיקרון של תום לב בחוזים. אני זוכרת שכשראיתי מלמדת דיני חוזים, הייתי שואלת את הסטודנטים, מה העיקרון הראשון בדיני חוזים? וכולם שכבר מצויים ומורגלים בדיני החוזים המאוחרים שלנו, אמרו תום לב. אז הייתי אומרת להם, נכון, אבל יש גם קודם חוזים יש לקיים. אז לקראת סיום, אני רוצה לחזור לעיקרון הכי תשתיתי של דיני החוזים, כולם חוזים יש לקיים. עיקרון שמבטא כמובן את האוטונומיה הפרטית של כל אחד מהצדדים לחוזה. אבל אני חושבת, וזוהי נקודה שבעיניי מאוד מהותית, שאי אפשר לדון, שדווקא העיקרון הזה מחדד לנו את התובנה, שאי אפשר לדון בעולם של דיני החוזים, בעולם הפרטי, באוטונומיה הפרטית של דיני החוזים, בלי לזכור את המערכת המדינתית שנמצאת ברקע הדברים ושבכוחה לאכוף את ההתחייבויות. דיני חוזים זה מאוד יפה, הם שייכים למשפט הפרטי, אבל אם כשהחוזה מופר לא קיימת המערכת הציבורית שאופפת את החוזה, שנותנת תוקף בעצם לאכיפת הדין, אז דיני החוזים זה סיפור יפה, אבל הם לא יכולים בעצם לעמוד על רגליהם שלהם.
ואני חושבת שגם בעניין הזה, החזרה לחלק מן הסיפורים בתנך, מלמדת על החשיבות של המערכת המדינתית באכיפת חוזים, דווקא בהקשר של היעדרה. כי כשאנחנו קוראים חלק מהסיפורים בדיני החוזים של ספר בראשית, מדוע לבן יכול כך לנהוג ביעקב? כי בשיטה שהיא שיטה לא מסודרת, בשיטה שבה אין מדינה, אז כל דעלים כבר עושים חוזה ואפשר גם להפר אותו, ובסופו של דבר מקסימום יעבוד הצד השני לחוזה עוד 7 שנים. זה מה שיש. והשאלה היא באמת, מה הקיום של דיני החוזים, או באיזה מידה יש קיום לדיני החוזים, בהיעדר המערכת הציבורית שאופפת אותם. אנחנו רואים בספר בראשית בעיקר, שמתאר את התקופות היותר מוקדמות, מדינה או ממלכה, בעצם כל מיני פתרונות שהם פתרונות חלקיים. אם נחזור לסיפור של מכירת מערת המכפלה, אז באמת, אם עושים סחר חליפין במקום, כלומר מקבלים את הטובין ומעבירים את הכסף במקום, אז אין כל כך בעיה של אכיפה, כי הצדדים פשוט יכולים בעצמם לוודא את קיום החוזה. בהקשר אחר, לפעמים צדדים סומכים על מוניטין. אם אנחנו חוזרים לסיפור של מעשה דינה, מדוע יעקב כל כך בין השאר כועס על בניו, הוא אומר, אחרתם אותי להבישני ביושב הארץ, בכנעני ובפריזי. זאת אומרת, חלק נניח מהיכולת לבוא בדברים עם השכנים, שוב, בהיעדר מערכת מדינתית תקפה, זה אם יש לאנשים מוניטין טוב שהם עומדים בהתחייבויות שלהם. אז יש פתרונות חלקיים, אבל כמובן מדובר בפתרונות חלקיים בלבד. ולכן, בסופו של דבר, בדיני החוזים שלנו, למרות שהם פרטיים, הם מבוססים במידה רבה על המדינה, על קיומו של סדר חברתי תקין. ואולי זו דוגמה נוספת לכך שהפרטי והציבורי לא באמת נפרדים. וזה המקום לחזור ולהודות לגבריאלה, גם באופן פרטי וגם על תרומתך למדינה ולציבור. תודה רבה.